אז קדימה, תפנה להם, כולם מסתכלות עליך. קח אותי אלכס, טייק וואן. בנות ישראל היקרות, שב זקוף! אני אלכס שולץ, מלך הברגר קינג, באסרטיביות, אלכס, באסרטיביות. ואני מחפש את האחת שלי. מה האחת שלי, מתי ישי לוי? חולה על ישי לוי. בקיצור, בנות, אם אתם רוצות לצאת את דייט בוולנטיינס עם המלך, ובארוחה, נרות, רצבים, כתבו לנו למה אתם צריכות להיות המלכה של ברגר קינג, ואנחנו נדאג לכל השאר. אלכס, אני ורופן, אלכס, אני ורופן רצינו לדבר איתך על איך באים ילדים לעולם. זו שיחה חשובה שכל גבר צריך לעבור. הצ'יפס הוא מאוד אוהב טבעות בצל. אתה מבין? ולפעמים הצ'יפס הוא לא חושב יותר מדי שהוא רואה טבעת בצל. הצ'יפס הוא רוקד, והטבעות בצל היא רוקדת, הם רוקדים ביחד, ופתאום הם מתקרבים, ומתחיל נשיקה קטנה. אוי, בואי אליי לדירה, בואי. שמעתי, בואי, בטח, הממלכה שנינו. שלך. כן, בואי לדירה בוא שלי. נלך על השזלונג, ראיתי את השזלונג הזה מההתחלה. נלך לדירה שלי.